יאלי היה בן 13, אני הייתי בן כמה שהייתי, וישבנו וכתבנו את השיר הזה, שלא יודע איך שהוא מרגיש כאילו הוא נכתב על, על הרגע הזה עכשיו, אני לא יכול להסביר את זה. אבל כאילו 8 שנים חלפו ולא חלקנו את השיר הזה אף פעם עם אף אחד. אז מה אתם אומרים, נחלוק את זה איתכם? אתם רוצים לשמוע את השיר הזה? זה כאילו 8 שנים עברו, אבל זה כאילו מרגיש כאילו זה נכתב על עכשיו, לא יודע להסביר את זה, אבל טוב, בוא נעשה את זה. אף אחד אף פעם לא שמע את השיר הזה. שנים, אתם מאמינים לזה? יש לך שאתם מאמינים לזה? בחרנו ממש כאילו, זה היה מדויק גם, כאילו... אוי, אתה רוצה שנעשה אותו? לא.